יש כאלה? הם לא מדברים. מה אתה אומר? אני לא אומר כלום, אני לא תופס צד, עזוב אותי, אל תערב אותי בזה. צויין, יש מה גם אתה אומר? עזוב, עזוב, באתי לפתוח את הפה. הוא פתח את הפה, והוא עוד איך פתח את הפה. כבר מבינים ממנו לאן הכיוון שלו הולך. יש כאלה אומרים, אני לא מדבר לשון הרע. מה אתה אומר על ראובן? לא, עזוב, לא רוצה לדבר לשון הרע. זה הלשון הרע הכי גדול בעולם. מה אתה אשר מבין? ראובן על הפנים, רק הוא לא רוצה להגיד. מה אתה אומר, לא רוצה לדבר לשון הרע? מה אתה אומר לרב עובדיה? לא רוצה לדבר לשון הרע. תן לך שתי סתירות. ישר אתה מבין שהוא רוצה לדבר רע. לא, אמרתי שהוא רוצה לדבר לשון הרע. איזה רע אתה יכול לדבר עליו, טיפש. יש כאלה, מה אתה אומר על פלוני? כתוב כי באפם הרגו איש, עם האף שלו הורג את השני. מה אתה אומר עליו? לא אמרתי כלום. אתה לא צריך להגיד כלום. עשית ככה? הבנתי הכל. יש הבעת, מה שנקרא, שפת גוף. הבנתי הכל. רבותיי, לא, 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 לא. גם שיש לך איתו חשבונות, עזוב. עזוב. המשפט לאלוקים הוא. גם את זה אל תגיד. יש כאלה אומרים, יראה השם, אתה יודע מה אח שלי? אל תעשה, אל תביא, אל, עזוב, לא רוצה ממך כלום. השם ישפוט בינינו. מי שאומר דבר כזה, אומר את הגמרא, יש כמה דברים שגורמים לפתוח פנקסו של אדם. אתם יודעים מה זה פנקסו של אדם? יש בשמיים פנקס. תתפלא שהוא יהיה סגור כל הזמן. אתה יודע, זה כמו הספר של ביטוח לאומי של מס הכנסה. מס הכנסה זה אותיות סמ"ם. אתה יודע, זה בר מינן. זה שם יצילנו, שלא תפגוש אותם גם בחלום. למה מי שפוגש אותם בחלום צריך לעשות את תיבת חלום גם. זה בטוח. זה השם ירחם. אז כל עוד אתה לא בפה שלהם, ואת הספר שלך מוכבא שם בתוכו, עד שיגיעו אליו זה עוד 80 דורות, זה כבר שתהיה תחיית המתים וכבר תקום. אבל אם הספר שלך פתאום נפל להם, ופתאום עושים ככה, מפני מה הוא לא שדה, מפני מה הוא... יודעים, שם יושבים כל ה... הלו, הסתבכת. בשמיים, כל עוד הספר שלך סגור, שפתאום פתחו את הספר, ורואים את העבירות של הבן אדם, המקדרגים באים, אומרים, תראה את זה, איך לא קלטנו אותו? בנו של עולם, מה, הוא עוד חי? צריך לקרוע אותו!